המצב! שמעו, אני יודע שהרבה זמן לא חפרתי לכם. אני לא נוהג לחפור בשלושת השבועות, מה שנקרא. המצב, איפה אתם? מילא אני, אבל איפה אתם? אמרו לעצמי, מה נסגר? אתם יודעים מה נסגר עם, עם העניין הזה, עם הרב-קו שהיה? שזכה דרך אגב ל-10,000 צפיות. לכל הפחות 10,000 צפיות, לדעתי זה היה יותר. פשוט עשיתי רב-קו, מה שנקרא, עשיתי רב-קו והכל הסתיים, היה יותר פשוט. מה למדתי מזה? שלפעמים הכי פשוט זה ללכת הכי פשוט, לפעמים הכי זורם זה ללכת הכי זורם, שנאמר אוי. ויהיה הלכו לים. או טבע, מי נשאר? מי נשאר? זאת השאלה. מי נשאר? או ויהיה הלכו לים, או טבע, מי נשאר? זאת השאלה. זאת השאלה הגדולה, מי נשאר? ובכן רבותיי, מי שנשאר אחרי שאו ויהיה הלכו לים, זה יהיה הוא זה שנשאר אחרי שעות טבע. עכשיו, לכל המתחכמים שאני שואל אותם את השאלה הזאת, הם מתחילים להגיד לי, פפי, פפה, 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 אז אני רוצה להגיד לכם שבעצם את כל הפאנץ' אתם הורסים. למה? כי הפאנץ' הוא כזה, או ויהיה הלכו לים, או טבע, מי נשאר? ואז צריכים להגיד יהיה, ואז אתה אומר, או. זאת הבדיחה. אז אני מבקש לא להרוס את הבדיחה הזאת, זהו, זאת הבקשה שלי לשבס. המלך בשדה קורע ברוח מעומס גרעינים כי רב קו, רב קו, מרב הקו, עם מי הוא קו? עם הרב. אוי, קוד שבס.